שימו לב לחצר הירושלמית האופיינית הזאת של חצר מרכזית, ממש כמו מבנה חצר. ובואו נסתכל רגע על הפינה הזאת. תסתכלו ראשית על החתולים, שזה מרכיב משמעותי לשכונות האלה, כמו שאתם יכולים לראות. אבל מבחינת המבנה ומבחינת המראה, מה אנחנו מחפשים כשאנחנו מגיעים למתחם כזה? מקבץ של שלושה עציצי אבן, תסתכלו, שמוליכים לנו את העין לכיוון עץ התות ולכיוון הבית שמאחור. כלומר, תנסו לראות איזושהי תבנית שבה צד השמאלי של התמונה יכלול. אחד הדברים שאפשר לתכנן אותם מראש כשאנחנו מצלמים אנשים, עוברי אורח, זה להתייצב באיזשהו מקום, לסדר לנו את המסגרת, במסגרת הזאת תרתי משמע, כלומר הקשת, ולחכות לעוברים ושווים שייכנסו לתוך הפריים. עושים את הפוקוס קרוב, עומק שדה לא גדול, כלומר צמצם פתוח, וכך למעשה המכוניות והרקע יצאו לכם בטשטוש ויצאו מפוקוס. שבמסגרתה אתם יכולים פשוט לבחור פרט אחד מתוך המכלול הגדול הזה, והפרט כמובן הצבע, הצורה וכן הלאה, חולצה אדומה ומרפסת כחולה. תראו, כשאנחנו מצלמים, מצלמים מבנה מן הסוג הזה, שיש בו באמת גם את הצבע כמובן, אבל גם קווים יחסית אנכיים, אופקיים, מאוד מאוד סימטרי. לא אחת אני מחפש בחזית בית כזה למשל, או לצידו, איזשהו קו אלכסוני שישבור את ה...